يرضيك خير ما نعرفك قال لك وين يا طيخ هذه خدها انت ريش تاع الزوز ما نعرفش تاع الزوز ما يعني يعطيك زوز اي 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 موتي لا في الدرام ماكس كمان زوز كبار ايديوت الف كوب صفي يا كريم وبوفيما باين لإخال سابتا نوبلس מנצח גדול אחד והרבה המון המון מפסידים קטנים שימו לב, במהלך כל השבוע אתם הצבעתם ל-11 המתמודדים שלנו והגיעו אלינו עשרות אלפי הצבעות המחשבים שלנו אפילו קרסו פעמיים אבל האמת שזה לא כל כך קשור, פשוט היה את העניין עם האקרים לא חשוב, אנחנו טיפלנו בזה, מה שכן אני יכול להגיד לכם שהתוצאות מפתיעות המתמודדים שלנו עבדו במשך כל השבוע יחד עם המנטורים ביום בלילה, ביום השואה, הם לא ישנו צהריים, הם גם לא הלכו לטקס. ועכשיו, הם נמצאים כאן מאחורי הקלעים, מוכנים לתת את כל מה שיש להם על הבמה הזאת, אבל רגע לפני, זה הזמן להזכיר את פרויקט הקיימות שלנו. בו כל אחד מכם שותל עץ, בא חולדאי, מוריד אותו ובונה בניין. ועכשיו, צבתא נובלס, בואו נעשה הרבה רעש לציפורי השיר שלנו. בול בול בול, שרוק שרוק, שלל עליו, בול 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 בול, קל פרימה! חברים, אולי לכם יש ניחושים? אולי זה בן פרי? מי זה יהיה? הרבה אהבה יש כאן בקהל, חברים, אבל שימו לב, לפני שנתחיל, יש לי הפתעה קטנה בשבילכם הצופים, וגם בשבילכם ציפורלת, שימו לב, אחד מכם, כבר עכשיו, ילך הביתה. נו, נו! כן, כן. מי שקיבל הכי מעט קולות, שבמי שבמהלך כל השבוע אתם בחרתם שלא לסמס לו או לה אותו מתמודד או מתמודדת היא או הוא ילך או תלך הבית או הביתה עכשיו או עכשיו הוא היא בואו נסתובב אל הגרפים שלנו ונצפה בתוצאות בבקשה דרמה גדולה התרחשה, המון קולות נדדו, עפו, הלכו, חזרו, הידלדלו, ובסופו של דבר אתם בחרתם שתוכלו להסתדר טוב מאוד גם בלי... לוטוס אתרון! אוי, לוטוס, איזה מתמודדת, הגעת כל כך רחוק רק בשביל ללכת הביתה. לוטוס, בואי אליי, בואו, תשחררו לי אותה בבקשה חברים, בואי לכאן לוטוס, באמת מרגש. דרך כל כך ארוכה הגעת עד לכאן תראי כמה התרגשות יש אצל חברים הרבה אהבה יש כאן המון המון חברים זה די, זה מספיק אהבה די, לכו למאחורי הקלעים תתכוננו לכם יש עוד ערב ארוך כן, יש לכם עוד ערב ארוך לעומתך לוטוס הגעת כל כך רחוק דרך כל כך ארוכה רק בשביל ללכת את החזרה הביתה בואי ביחד נזכר בדרך הנפלאה הזאת, בבקשה. מרגש. וכמובן חברים שלוטוס לא תחזור הביתה בידיים ריקות, כל זה מתנת. אולי יש לכם ביטוח, אבל אין לכם ביטוח הראל. איפה אבא? ביפן. אוי! אז אולי כדאי שהייתי ציב הדרך, זאת באמת דרך נורא ארוכה, יפן יש לי את הסוף ו... אני לא גרה ביפן. אוקיי, אז אריגאטו לוטוס. קוניצ'יווה. אוריגמי!
מתחילים.